אני עוצר פה בכפר חווארה, כי יש פה בצד ממול איזשהו מוכר נרגילות כזה, שכל פעם שאני נוסע עם האוטו, אני רואה אותו כזה רוקד, ושם מוזיקה, ואמרתי, יום אחד אני עוצר ואני מדבר איתו, והגיע היום, 12 בצהריים, מה יותר טוב מהיום, בואו איתו. הנה. אני שואל אותך שאלה, אתה מצהר. למה אנשים של צהר זוקים עברים על ערבים שלנו תמיד בגביר? אנשים של צהר על הערבים שלכם? נכון. הערבים שלכם על אנשים של צהר זה. יעני כולם בעיות ביחד. בעיות ביחד. אז למה ככה? הם ברצאים, בשוביים. אני הייתי מוכר הרבה. יהודים באים לפה. נו. עכשיו אין. למה? לא יודע. בגלל שזורקים על יהודים אבנים. והערבים זורקים ואתם זורקים. ואין פרנסה לחסן. אתה צודק, מה לעשות? מה אתה שם? איזה מוזיקה אתה שומע? היי משה, היי משה. היי משה? היי משה, זה ככה. נכון. חוץ מחיי משה, מי עוד אתה שומע? יש עוד, זהר בן גדלי. היווה! אהבה, היירה, אהבת עולמי. אתה בחור טוב חסן, אתה, אני אגיד ליהודים לבוא לקנות זה. יחי, בבקשה, תמיד, בבקשה, למה לא? ואני אתן להם מסמכים טוב. אבל ישמרו עליהם פה, יגנו עליהם. אין בעיה, אולי השכן שלך, אולי השכן שלך מג'נון. לא, אף אחד, אף אחד. יבוא השכן מג'נון ו... הלא ואכבר. חלפק, אני חסך חלילה. לא, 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 לא. אני באתי לפה לפני כן, עמדתי, ראיתי את המתפלל. אני מתבלל, אני מתבלל. ראיתי, עמדתי פה בשקט, עמדתי. אני יודע. אני מתבלל. העזרה שלנו לא אומר להרוג, לא אומר בעיות. אני מתבלל לאולהים. גם אתה מתבלל, יש לך גובה ארוך, יש בסיסיות, נכון, ואתה מתבלל שיש משהו למעלה, יש אלוהים למעלה, אללה, אללה, נכון, אז בשביל מה הבעיות? לא צריך. אולי מה אללה רוצה, פה הבעיות. לא, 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 לא. רגע, אבל קפה יש, עוד מעט קפה. עוד מעט קפה, יגיע עכשיו. רגע, אם הקרוב.